סוגיית שחרור החרדים מצה"ל מגיעה לנקודת רתיחה ולא בפעם הראשונה. שוב בג"ץ, שוב טלטלות פוליטיות, אלא שהפעם היא מלחמה עקובה מדם שמציפה את האפליה שיצר הסדר בין 76 שנה. בפרויקט מיוחד חזר יאיר אטינגר לארכיונים שלב אחרי שלב על תולדות הפטור לחרדים משירות צבאי ומתי הקונפליקט הזה יצא משליטה. העם דורש גיוס לכולם. הנשיאה המשותפת בנטל חיונית לניצחון במלחמה. שאלת הגיוס שוב רותחת, הפעם הראשונה. אנחנו יש לנו את האמונה משלנו. האמונה שלנו שכמו שהם שומרים, אני שומר יותר מהם. אני זוכר כמה הפגנות כבר היו. איזה זכות הולכים לכלא! זה אינקוויזיציה! כמה הצהרות סרק. אני רואה בהקמת הוועדה של קידום השוויון בנטל רגע היסטורי. אנחנו נביא הצעה של הממשלה. משבר הגיוס נפתר. כמה שבועות ללכת עד הסוף. אנחנו נלחם בזה עד המוות! עד המוות כולל מוות! המתח סביב שחרור החרדים מצבא העם ימיו כימי המדינה. אפשר לספר אותו בקצרה עם הקו התלול הזה שמתחיל ב-48 ומגיע לימינו. מ-400 בחורים שהצבא ויתר עליהם אז, ל-66,000. מי אמר שזה יותר קשה? אולי לשבת ללמוד יותר קשה? נשלח אותם, נשבת ללמוד, נראה מה יותר קשה. אבל בין לבין, חוץ ממלחמות שאליהן נשלח צה"ל, כבר ידענו מאבקים פנימיים וחוקים ונקודות ציון משפטיות ופוליטיות. זה הפיל את ממשלת נתניהו השנייה. זה היה בבסיס של הפלת ממשלת נתניהו השלישית. ממשלת נתניהו הרביעית, זה לא הפיל אותה, היא נפלה על רגע אחר, אבל מאז 2019 זה מונע הקמת ממשלות. בגללו היה סיבוב ראשון, ליברמן התעקש ראשון, שני, שלישי, רביעי, והגענו לחמישי, וגם פה הבעיה לא נפתרה. זאת אומרת שמאז פסיקת בג"ץ ב-99 אין לנו שקט בנושא הזה. 25 שנה. כן. והנושא, נזכיר, הוא לא באמת הצבא, אלא האזרחות. פערי זהות ודת ותרבות, היעדר משילות, היחס הבסיסי של החרדים כלפי המדינה. איך אתה יכול לעשות חיים בחור ישיבה? זה לא שייך. ההיסטוריה של אי הגיוס החרדי היא ים של פרטים, אבל כמו חיילים, אם רוצים, ניתן לחלק אותם לשלושה חלקים. הפרק שמתחיל בקום המדינה, זה שראשיתו ב-77, ופרק שכולו תוהו ובוהו, שמתחיל ב-2012 וסופו לא קרוב. אז זה מוסף שאתה עורך בשביל עיתון בקהילה, שנת 2015. חוק ולא יעבור. כמו שלא פתרנו אף בעיה אמיתית מקום המדינה, אנחנו לא פותרים גם את הבעיה הזאת. זאת אומרת, מ-48, מההסדר של בן גוריון, ועד שבשעתו 2015, קואליציית נתניהו השלישית העבירה חוק, שלאחר מכן נפסל בבג"ץ, ואז נכנסנו לכל הסחרור של 4 מערכות בחירות. אני לא יודע מה היה הפרק הבא של המוסף הזה. זה ייקבע בחודשים הקרובים. ב-48 קורה דבר והיפוכו. כבר בתקופת ההגנה נקבע לראשונה העיקרון שיהפוך לנצחי, הקובע כי בני הישיבות, לפי רשימות מאושרות, פטורים משירות בצבא. אלא שבהמשך אותה שנה, עם פרוץ מלחמת העצמאות, הייתה זו ההנהגה החרדית שוויתרה על הפטור מרצון. אגודת ישראל קראה לבני הישיבות שלא להשתמט. ממש כך. ואלה התגייסו ונלחמו וגם נפלו, כפי שרואים כאן בטקס המוני שנערך בירושלים ב-49, ובו נטמנו במרוכז חללי המלחמה, בהם חרדים. Today, they're being moved to their eternal resting place in the military cemetery on Mount Herzl. אבל אחרי המלחמה, הפטור חזר, והפעם בחסות של דוד בן גוריון. לא בחוק, אלא בסמכותו כשר ביטחון, הוא משחרר בפועל 400 בחורי ישיבות שתורתם אומנותם. בודדים, עודים מוצלים מאש, אוספים את השברים. הקמתו של עולם. בראשית, עוד ישיבה ועוד ישיבה. עולם התורה קם ומתפתח בארץ הקודש. בסיפור החרדי, הלא ציוני, כל ישיבה שקמה אחרי השואה היא חומה ומגדל, כל בחור הוא עוד מוצל מאש. מי שנעדר מהסיפור החרדי הוא דוד בן גוריון, שאפשר את הקמת עולם הישיבות.
הוא משתכנע מדברים ששמע מראשי ישיבות שאמרו לו כי הפטור חיוני כדי לשמור על הגחלת, כדי שבני ה-18 לא יתרחקו מתלמודם. בן גוריון זה דיבר אל עברו משום מה, לימים הוא הצטער על זה במכתב שהוא פרסם ב-1963, אומר לא ידעתי שההסכם הזה יתרחב. בן גוריון בכלל התייחס לחרדים אז כאל משהו מוזיאוני. הוא אמר, הם הולכים ונכחדים, אני אתן להם כמה מאות, אבל הציבור החרדי הוכיח ויטליות. ככה זה המשיך, בני הישיבות גדלו וגדלו, ובאיזשהו שלב, כבר ב-73 הבינו שצריך קצת להגביל את זה, ואי אפשר להקים ישיבות חדשות. ואני זוכר בתור בחור, הייתי בישיבה, לישיבה שלי הייתה חדשה והיא לא הייתה מוכרת, הייתי צריך לרוץ לפורת יוסף אצל אחד הרבנים, והוא חתם לי על הדיחוי. אגודת ישראל עזבה את הממשלה בשנות ה-50 סביב חוק שמעולם לא מומש לגיוס בנותיהם. אבל כשהם חוזרים אחרי 25 שנה, הם חוזרים בגדול סביב הפטור לבנים. אני חושב שמעולם לא היה הסכם שכזה, ואנחנו מקווים שההסכם הזה יבוצע ככתבו וכרוחו. שלושה סעיפים מוקדשים בהסכם הקואליציוני האחרון לסוגיית שחרורם של בחורי ישיבות מצה"ל. אתה הובטח לנציגים הדתיים שהפטור יקיף אלפי בחורים שעד עכשיו לא שחררו משירות צבאי מלא. מי ירצה השם נעשה מלאכה טובה בשביל עם ישראל. נקודת המפנה האמיתית הייתה אחרי המהפך ב-77. החרדים כולם זוכרים במהפך של בגין, הם קיבלו את חוק ניתוחי מתים ואת אל על, אבל הם לא שמו לב שההישג המרכזי של החרדים היה ביטול המכסות, ביטול המסגרת שעות שחייבים, וזה נתן את הזינוק המטאורי. כלומר שלפני כן חרדים התגייסו הרבה יותר. ומאז, אם אתה רואה את מספר בני הישיבות ברישומי הצבא, הוא גדל בטור גיאומטרי, זה מ-800 הגיע ל-1600, ואז הוא גדל בקצב, לדעתי אפילו גבוה יותר מאשר הגידול של בני הציבור החרדי, וזה בגלל תופעת התשובה, שס, שהכניסה קהלים נוספים. רק בשנות ה-80, כשהמספרים גדלים, ההסדר שעבר עד אז בשקט מתחיל לעשות רעש. אין מצבה אחת בבית קברות צבאי שבה תמון אדם שהעמיד עצמו בועלה של תורה. אתה תפסיק עם האנטישמיות שלך! אתה אנטישמי קטן! בכנסת וברחוב, עם הפגנות כמו זו של תיכוניסטים ירושלמים. על הרקע הזה, מי שחרד יותר מכל למוסד תורתו אומנותו, הוא המנהיג הליטאי הרב אלעזר מנחם שך. הרב שך הוא הראשון שקבע המושג הזה, מי שלא לומד תורה ולא הולך לצבא, הוא רודף. הוא קבע את זה והוא התכוון לכל מילה, והאם אחריו כבר שינו קצת מהכיוון הזה. זאת אומרת, הם אומרים שמי שלא הולך, זה לא בסדר, אבל הוא לא רודף. הרב שך התייחס אליהם כאל רודפים, הוא אמר, בגללכם יגייסו גם את בני הישיבות. אבל הוא לא הבין כמה הפטור הוא חזק. עשרות אחוזים שלא לומדים, ועדיין לא מגייסים אף אחד. במובן זה חזון של הרב שך נכשל. הוא חשב שאם כל מי שלא לומד ילך ויתגייס, אז לא היינו יושבים פה כרגע. והוא היה בגישה, אל תלחמו עם המדינה. אלא שבסוף שנות ה-90, בגץ מאתגר את ההסדר לראשונה וקובע שהוא חייב לבוא בחקיקה. המשבר עדיין נשלט, עם ועדה שוחרת פשרות ועם צה"ל שמקים מסלול ראשון שנראה אז מבטיח הנחל החרדי. יש נחל חרדי היום, יש שירות לאומי, יש שירות מקוצר, יש שירות פרוס. האיש שמקרב בין הקצוות הוא צבי טל, שופט עליון, שקיבל עליו את אחת המשימות המורכבות בחברה הישראלית. במדינה הזאת אי אפשר לבוא בכסח לשום דבר. שלוש שנים לאחר מכן יש בישראל חוק. בלב כבד אצביע היום בעד הצעת החוק על יסוד הצעת ועדת טל. כל העם צריך היום לשמוח. עלינו על דרך חדשה, לא דרך של התקדשות. היום הכנסת חילקה את עם ישראל לשני עמים יהודיים. עם יהודי שמשרת בצבא ומגן על ארץ ישראל, ועם יהודי של פרזיטים שמשתמטים מהשירות הצבאי, עכשיו בחזקת החוק. החוק אמנם מעגן את חוסר השוויון ומעורר התנגדות, אבל עצם קיומו נראה עכשיו כמו הישג קשה לשחזור. הכרה רשמית במציאות, ועם זאת ניסיון להתפשר ולהסתדר. בסופו של דבר כולם יכולים וצריכים לשרת. אלא שחוק טל נכשל, עובדה שלא נתונה היום מחלוקת. לפוליטיקאים יש חצי שנה עד לפקיעת החוק, והסוגיה הנפיצה הזאת היא כרגע האיום המרכזי על קואליציית נתניהו. ב-2012 נפתח הסחרור שקשה לעצור.
חוק טל שלמעשה מת שנים קודם לכן, הופך להיסטוריה בחותמת בגץ. הוקמה ועדה קואליציונית בראשותי, זה ועדת פלסנר, בעצם לגבש חוק גיוס חלופי שיחליף את חוק טל עם מנגנונים שהם באמת מנגנונים שהם מאוד מתבססים על שיטת התמריצים. אבל נתניהו, שחושש מהמלצות לא נוחות למפלגות החרדיות, מפזר אותה רגע לפני קו הסיום. ב-2012 בעצם הייתה לו כאן הזדמנות להיות, נקרא לזה, המנהיג של המיינסטרים הציוני ולקבל כמה החלטות משמעותיות, ובמקום זה הוא בחר להיות מנהיג של הבייס, מנהיג של הברית הפוליטית. מאז ועד היום, הממשלה והכנסת לא מצליחות להעביר חוק אחד יציב שיעבור גם את המשוכה הפוליטית וגם את המשוכה המשפטית. היה למעשה רק חוק אחד ששרד את מבחן בגץ, וזה החוק שלפיד עשה בשנת 2013. הוא הרי בא עם אג'נדה אחרת, הוא קבע מכסה מצומצמת רק לעילויים, וקבע כללים מאוד מאוד נוקשים. הכללים הללו, ובראשם סנקציות פליליות תיאורטיות למדי, הוציאו ב-2014 מאות אלפים לרחובות. במבט לאחור, הימים ההם הוסיפו דלק עבור מי שמעוניינים בהפיכה משפטית. ערב טוב, 64 מנדטים שהצביעו לתיקון מערכת המשפט. אבל בינתיים, שנה ועוד שנה, ונתניהו שנמצא בשלטון לא ממהר או לא יודע איך לפתור את המחלוקת. כשבגין נתן את הפטור הגורף, זה היה פחות מ-2% מכלל המחזור, ואחר כך אנחנו עולים ועולים, והיום אנחנו כבר באזור, אם אני לא טועה, 24% או 20%. זאת אומרת, אנחנו באזור אחר לחלוטין. וכעת הכל בוער, בוער, גם בגץ וגם כוח חסר תקדים של החרדים בממשלה, ומעל הכל מלחמה קשה שבה כל יום, כל שעה, צועקים את העיוות ההיסטורי ואת השלכותיו. אם החזון של בן גוריון היה מתגשם שאנחנו מיעוט, לא הייתה בעיה. אנחנו כבר לא מיעוט. אנחנו בכיתות א' כבר 40%. ופה צפה שאלה, אם אתם כבר לא מיעוט, אתם גם חלק בהנהגה, אנחנו לא סרח עודף כמו בתקופת מפאי. אז אם אתם מקבלים על זה, תהיו גם חלק מהעול, זו הבעיה שלנו. עדיף לנו אולי להיות ציבור קטן ומצומצם וכמו איימיש כאלה, ואז אף אחד מדבר עלינו. הצלחתם יותר מדי. אתה יודע מה, אני מעדיף להצליח יותר מדי, מה שלי קשה יותר מדי.